חוזר לחדר נעורה אמא בא ואומרת תשתה משהו חם הוא מתעצבן ואומר לא לא עכשיו מסתכל על ארון הספרים הישנים סיפורים שליוו את חייו מהרינה ואני חייה ליבי תחבושת וטרם תשכיביני לישון וספרי לי על הילד שהייתי, איך שמחתי על הגשר הראשון. הילד בן 30, יש לו חום גבוה, הוא מובטל מאהבה ועבודה. כן, הוא בן 30, אבל עדיין לא יודע. מה יעשה כשיגמור את הצבא? אמא בא ואומרת בוא קצת לסלון הוא מתעצבן ואומר לא לא עכשיו מסתכל על מדף התקליטים הישנים השירים שליוו את חייו מהרינה ואני חייה ליבי תחבושת וטרם תשכיביני לישון וספרי לי על הילד שהייתי, איך שמחתי על הגשם הראשון. את עכשיו מול כוכב, מנצנץ במרחק. את חזרת אל ביתי, כן עכשיו את איתי, אני קורא בשמך לביתי. הוא שוכב על הספה בבית הוריו כן, הוא בן 30 יש לו חום גבוה הוא חוזר על חדר נעוריו כשאמא בא ואומרת יש לך מכתב הנצנוץ חוזר לפתע אל עיניו הוא מריח באוויר את הגשם מתקרב הוא מביא את אהבת חייו מהרינה ואני חייה ליבי תחבושת וטרם תשכיביני לישון ספרי לי על הילד שהייתי איך שמחתי על הגשם הראשון הילד בן 30 יש לו חום גבוה הוא שוכב על הספה בבית הוריו כן, הוא בן 30 יש לו חום גבוה הוא חוזר אל חדר נעוריו אמא בא ואומרת תשתה משהו חם הוא מתעצבן ואומר לא, לא עכשיו מסתכל על ארון הספרים הישנים סיפורים שליוו את חייו מהרינה ואני חייה ליבי תחבושת וטרם תשכיביני לישון וספרי לי על הילד שהייתי איך שמחתי על הגשם הראשון את עכשיו מול כוכב מנצנץ במרחק את חזרת אל ביתי עכשיו את איתי השירים שליוו את חיי